לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אנחנו מוצאים במסיעת מבחן את הלקסוס הנמכר ביותר בעולם, את הלקסוס RX. הסיבה שה-RX הוא הלקסוס הכי נמכר בעולם זה כי הוא פוגע הכי טוב בטעם האמריקאי. הוא גדול ו... נו, לא נוקשה. נינוח. נינוח. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. תראה, RX כבר מייצג את העיצוב החדש של לקסוס, שהפך בבת אחת מהדבר הכי שברני ומשמים בעולם הרכב, של הדבר הכי אוונגרדי שיש במכוניות היוקרה. האוטו נראה יותר טוב, יותר כוחני, לא מחדש. לקסוס מקבל אצלנו תמיד בין 9-10. זה מקבל 9. דה, תחושה אלגנטית, אה? המראה פה בפנים בתוך הארקס לא מתכתב לי עם המודרניות עליה דיברנו בחוץ. לדעתי זה עיצוב ביניים. הם היו צריכים להרגיל את הקהל המאוד שמרני שלהם לעיצוב החדש מבחוץ. כל הריבוי כפתורים שיש פה לשליטה בבקרת אקלים. זה חלק מזה. בשביל אנשים כמוני שנולדו באמצע המאה הקודמת. אתה מת על זה. זה לא שאני מת על זה, זה הרבה יותר נוח לי בזמן נהיגה. כן, זה יותר אינטואיטיבי, אני מסכים איתך, עיצובית פשוט זה בעיניי פחות מעודכן לצד המתחרות, למרות שאני בטוח שהקהל האמריקאי פשוט מת עליו. תראה איזה מושב נוח יש לך. האמריקאים, אתה מבין? הם אוהבים לשבת נוח, מושב גדול, אוחז. זה גם מאחור מאוד נוח פה, בטח לשני מבוגרים. כן, מושבים מלאים. וגם הנוסע שבאמצע קצת לא יהיה לו נוח בישבן, אבל מקום ברגליים יש לו בשפע. אולי העיצוב לא הכי טוב, אבל תראה איזה רמת גימור. זה נראה כאילו זה נולד ככה, ממש. זה יחזיק ככה עוד 20 שנה. ויש פה רשימת תמזור, מה זה ארוכה? כן. המושבים מתחממים וממקוררים, ומערכת מולטימדיה, אתה לא מאמין איזה סאונד יש פה. חוץ מדלת שנסגרת בוואקום ותצוגה עילית, יש הכל. זה נשאר אבל 9, זה לא... כאילו... העיצוב, נכון, עיצוב יכול להיות יותר מודרני. לדעתי, בדגם הבא שייצא, זה יהיה לגמרי מודרני. גיא, כמה מנועים אתה חושב שיש פה? היברידי, 2. היברידי, 3. 2 חשמליים, אחד קדימה ואחד יותר גדול לגלגלים האחוריים, ומנוע בנזין. אז זה אומר שזה גם הנעה כפולה. זה הנעה כפולה, גיר רציף, תן גז. מה? תגובה מהירה. ממש, אתה מקבל מומנט מיידי. מנוע 3.5 ליטר, V6, 313 כוח סוס, בלי טורבו, ושני מנועים חשמליים שיש להם מומנט מיידי. עכשיו דני, אבל בעיקר, וואו, נורא נוח פה. המתלים המתכווננים זה השינוי הכי חשוב שהם עשו במתיחת פנים. ואני חושב שזה מגיע לו 9 פלוס. הבנתי עד כמה הוא טוב, כמה הוא עולה. הרמה הכי מאובזרת של ההיברידי עולה 450 אלף שקל. ההיברידי הפחות מאובזר עולה 420 אלף שקל. יש גם גרסה בלי היברידי, והיא עולה, מתחילה ב-320 אלף שקל. איזה תארים. ובשביל לבלבל יש לה גם גרסה מאורכת בגודל של X5 עם 7 מקומות, שתעלה 470 אלף שקל. RX הוא פשוט רכב מצוין. תראה, מהצד הנינוח של הסקאלה, הוא הכי טוב, אני חושב. אהבתם את הסרטון? רוצים פרטים נוספים על ה-RX ועל המתחרים שלו? היכנסו לאתר אוטו. רוצים לראות סרטוני וידאו נוספים על כל המתחרים שאנחנו עושים? היכנסו לערוץ אוטו ביוטיוב. רוצים להישאר מעודכנים כל הזמן? הרשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ולחצו על הפעמון.